מה קורה קונים בסין? היום סוף סוף יוצא סרטון שרובכם חיכיתם לו די הרבה זמן. היום יש לנו סרטון הגרלה בחסות גירבסט כמובן, כן, לא חשבנו אחרת. אז יש לנו היום סרטון הגרלה, אני מבקש מכל אנשים שהולכים לראות את הסרטון הזה, כרגע שומעים את זה, חבר'ה תראו את הסרטון הזה עד הסוף, כי יש הרבה אנשים שלא רואים את הסרטונים האלה עד הסוף, למרות שגם ככה הולך להיות יחסית קצר, עושים מה שרשום מתחת לסרטון, אבל את הדגישים שאני אומר בסרטון עצמו לא מבצעים, ואז נפסלים או פשוט עושים כל מיני טעויות ולא זוכים בפרסים. אז חבר'ה תראו את הסרטון הזה, אני אחזור בקצרה על כל מה שצריך לעשות בצורה מובנת, יחזור על כל הדגישים, וכמובן נספר לכם מה הפרסים. כן, אתם בואו נתחיל מהפרסים כי זה הכי מעניין. פרס ראשון, טלפון דוגי X5, בלי קשר להגרלה, אני אמור לקבל את הטלפון הזה לסקירה, טלפון סך הכל נחמד למחיר שלו. פרס שני, אוזניות שכבר קיבלתי אבל עדיין לא סקרתי, אבל בינתיים התרשמתי מהם לטובה, אוזניות בלודיו Q5, אוזניות ותיקות, מוכרות, כל בן אדם שמזמין מאינטרנט אני חושב שמכיר את האוזניות האלה. אז זה הפרס שני, טלפון פרס ראשון. ועכשיו מה צריך לעשות כדי להירשם להגרלה? קודם כל להירשם כאן בעמוד הזה, לינק לעמוד הזה יהיה מתחת לסרטון, טופס נרשמים פה, לא צריך פה לרשום הרבה דברים, רק לינק לפרופיל בפייסבוק ושם ושם משפחה. כל מי שנרשם, חבר'ה בבקשה קחו את הזמן שלכם כשאתם נרשמים, אני אומר את זה ברצינות, כן, אני לא אומר את זה בציניות, ותעשו את זה מהמחשב. למה? כי בהגרלה, כמעט בכל ההגרלות אני מוצף בהודעות שאנשים איכשהו מצליחים לעשות פה טעויות ורושמים דברים אחרים. אני כבר לא זוכר את הדוגמאות, אבל יש, בעצם כן יש את הדוגמאות, פה ופה רושמים את השם משפחה, פה רושמים שם ושם משפחה ופה רושמים שם ושם משפחה. נרשמים פעמיים, אסור דרך אגב להירשם פעמיים, מי שנרשם פעמיים גם אם זה בטעות נפסל, מי שעושה פה איזושהי טעות נפסל, גם אם אחרי זה תרשמו לי בצ'אט, תקשיב אחי אני ככה, אני משה ככה וככה וטעיתי, תקן את ההרשמה שלי, אני לא עושה את זה, אני לא עונה לשאלות בקשר להגרלות, בקשר להגרלה, כי זה סתם, זה מעמיס עליי המון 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 דברים, במקום שאני אתפנה לענות לכם על השאלות שגם ככה אני לא מספיק לענות, או שאני אעשה סרטונים או דברים אחרים, פשוט חבל על הדברים האלה. זה כמו שאתם תשלחו טופס לוטו ואז תתקשרו למפעל הפיס ותגידו, תקשיב, אני התכוונתי לרשום משהו אחר במספרים, בואו תשנו לי את זה. אז חבר'ה זה לא עובד, אז בגלל זה אני אומר, תשבו ברגוע, זה ייקח לכם בדיוק עד 2 דקות לעשות את כל התנאים שאני מבקש. אז זה התנאי הראשון, לינק לפרופיל בפייסבוק ושם שם משפחה. מי שלא יודע איך לתת לינק לפרופיל בפייסבוק, נכנסים לפרופיל הפייסבוק שלכם, סליחה, מעתיקים את הכתובת ושמים כאן. אוקיי, תנאי שני, כמובן להיות מנוי לערוץ קונים בסין. תנאי שלישי, לתת לייק, וזה ייבדק, מה שאני אומר עכשיו זה ייבדק לעמוד הפייסבוק של גירבסט בצרפתית. ותנאי אחרון זה דקה, זה לתת להיכנס לקבוצת הפייסבוק החדשה שפתחתי, קונים בסין קבוצה רשמית. יש לי דף קונים בסין, אבל בדף הוא לא מתנהל כמו קבוצה, זאת אומרת קצת בעייתי לשאול שם שאלות, קצת בעייתי לנהל של דיונים, קבוצה יותר מתאימה לזה, אז פתחתי את זה, אז תצטרפו, זה תנאי חובה. ושתי תנאים שאני מבקש ממכם, כמובן שזה לא ייבדק, אני אהיה כנה ואני אגיד את זה, תשתפו את הסרטון שכמה שיותר אנשים חדשים ידעו על הערוץ. ודבר אחרון, תיתנו לייק לסרטון, אל תהיו עצלנים, כי במקרה הזה לייק לסרטון זה בשבילכם, אני אסביר למה. כי גירבסט אמרו לי שאם הסרטון הזה יצבור הרבה מאוד לייקים, סביב 700-800 לייקים, פעם הבאה אני אוכל להעניק לכם פרס הרבה יותר שווה, פרס בשווי $150 פלוס מינוס, כן? ואני רוצה לעשות את זה, וגם אתם רוצים פרסים יותר שווים, אז פשוט תיתנו לייק, אל תהיו עצלנים, ובשביל שהסרטון יקבל לייק, מה צריך לעשות? לשתף את הסרטון הזה, שגם החברים שלכם ייכנסו ויתנו לייק, אז אל תהיו עצלנים, תשתפו ותיתנו לייק. זה כל הדברים. הגרלה תסתיים ב-5 לנובמבר, ב-5 לנובמבר בערב, מאוחר בערב כנראה, כי אני אהיה עד מאוחר בעבודה, אני אפרסם את הסרטון עם התוצאות. וזהו חברים, אז תירשמו כמו שצריך, תעשו את כל התנאים, כי אתם, מי שכבר מכיר את ההגרלות הקודמות,
סליחה, אני פוסל, מי שלא עומד בתנאים, אני פשוט פוסל, וזה לא נעים לי לפסול, אני ממש לא נהנה לפסול אנשים, זה לא נעים לי ולא לאותו בן אדם שנפסל, אז תעשו את כל התנאים שביקשתי, וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, החל משבוע הבא יעלו אנבוקסינגים, קיבלתי כמה מוצרים ממש מעניינים, אז יש למה לצפות, תתנו לייק לסרטון, תעשו שיתוף לסרטון חברים, תיכנסו לעמוד הפייסבוק של קונים בסין ולקבוצת הפייסבוק כמובן, גם כן של קונים בסין, תודה רבה לכם על הצפייה, אנחנו נתראה בסרטון הבא, תודה רבה לכם, להתראות. שכחתי להתייחס למשהו קטן, זה עולה אחרי כל הגרלה, חבר'ה, למי שאין פייסבוק, זה בסדר גמור, תבקשו מאמא, אבא, אח, אחות, שכן, חבר, לא יודע מי, שיעשה את התנאים האלה שצריך לעשות בתוך פייסבוק, שיעשה את זה במקומכם, וככה תוכלו להשתתף גם אתם. זה התנאי, זה הפתרון היחידי שיש לי בשבילכם לאנשים שאין להם פייסבוק או בגלל גיל או בגלל שאתם לא רוצים. אז חבר'ה, אין בעיה, סבבה, תבקשו מישהו מהמשפחה, חבר, שכן, אין לי בעיה, תשתמשו בפייסבוק שלו, תבקשו שהוא יעשה את זה, ואז גם אתם תוכלו להשתתף בהגרלה. אוקיי, זה הפתרון שלי בשבילכם, וזהו, שיהיה לכולם בהצלחה, תודה רבה, ביי ביי.